אנחנו אומרים עכשיו שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום לך, אמיר. שלום, אמיר, ושלום לערוץ 20. עדיין בועטים. כל הזמן. חבר הכנסת אוחנה, חזרת מהלוויית רעייתו של חברך, חבר הכנסת יהודה גליק, ואנחנו שומעים את הקריאה שיוצאת היום גם באופוזיציה, גם בחלקים מהקואליציה, שלא להסכים לקיזוז בעניין חוק המרכולים, גם במקרה הרגיש מאוד הזה של חבר הכנסת שנאלץ ללוות את רעייתו בדרכה האחרונה. תגובתך. כן, אמיר, קודם כל מילה על המנוחה. את יפי אני זכיתי להכיר ברגעים מאוד קשים. יפי גליק, כמובן, זיכרונה לברכה. הרגעים האלה היו הרגעים שאחרי ניסיון ההתנקשות ביהודה, וגיליתי את מה שז'בוטינסקי כתב עליו, נפש ארוגה מחוטי פלדה ומשי. ולמושג הזה ז'בוטינסקי קרא אישה. וזה כאילו נתפר על מידותיה של יפי, התיאור הזה. אין לי מילים להביע את הצער. יהודה הוא חבר יקר, הוא אדם כל כך טהור לב, שאי אפשר שלא לעמוד לידו ולחבק אותו ברגעים, וגם את כל המשפחה. אז אני שולח מכאן את תנחומיי גם ליהודה, גם למשפחת גליק, ולכל מי שהכיר. ולגבי הסוגיה הפוליטית שהיית עד לה היום? לגבי השאלה שלך. תראה, אני באמת מצטער על הדבר הזה. אני לא חושב שיהודה צריך לשנייה אחת להטריד את עצמו בשאלה האם אני מקוזז, אני לא מקוזז על ההצבעה הזו. ואני חושב שכך היה אציל ונכון לנהוג. אבל זה רגע כל כך קשה וכואב. כן. שאני משתדל, אם תרשה לי, לא להכניס ולהתפלש בתוך הביצה הפוליטית לעניין הזה, כמו ברור. שאמרת, זה לא רק האופוזיציה. ברור. גם סיעת ישראל ביתנו, שהחליטה להצביע נגד החוק, אוקיי. לא מוכנה לקזז את חברה לקואליציה, את יהודה גליק. זה דבר שהוא מצער מאוד, והלוואי שלא נראה מחזות כאלה שוב. טוב, אז אני מכבד את בקשתך, חבר הכנסת אוחנה, ואני רוצה לשאול אותך בעניין אחר, בעניין שמאוד מעסיק את הרשת, גם אתמול וגם היום, הסרת הפרופיל והשבת הפרופיל של אותו פובליציסט ימני הנושא את השם אדם גולד, כנראה בעקבות אותו פוסט של על אותה בחירה במשרד המשפטים. והנה מה שכותב שם גולד, באישון ליל גשום וקר, בדצמבר 92, עמדה הפעילה הפוליטית דנה בריקסמן, ודפקה בהתרגשות על דלת ביתו של השופט אהרון ברק. איך להזזל היא הגיעה לדלת ברק? ובכן, מוקדם יותר באותו יום, החליטה ממשלת רבין לגרש ללבנון באופן מיידי 415 פעילי חמאס וג'יהאד, תוך איפול מוחלט על התוכנית, והיעד כדי למנוע את סיכול הגירוש על ידי בגץ ג'יהאד. והלבנונים, אותה דמות מופת, משמשת כיום כאחת הדמויות החזקות במערכת המשפט. האם בריקסמן פשוט השתלבה בטבעיות באקלים הפוליטי של השמאל הציוני במחלקת הבגצים? תמצית הפוסט שאחריו, מוסר הפרופיל הזה מהרשת בעצם. קודם כל, לכן, ברגע ששמעתי, כלומר, אתמול בערב, כל הרשת געשה סביב הסרת הפרופיל, שהוא פרופיל גם מאוד פופולרי, אבל גם בעיניי מאוד חשוב, מכיוון שהוא חושף הרבה פעמים את המאחורי הקלעים של מערכת המשפט הישראלי, ושל השופטים, ושל הנשים בפרקליטות, דברים שהציבור הישראלי לא נחשף אליהם, אבל משפיעים עליו מאוד מאוד מאוד. ואכן הבוקר פניתי לגורמים בפייסבוק שאני מכיר, וביקשתי הסבר מדוע הוא שר הפרופיל, כי זה לדעתי מעניין. יש פה פגיעה בחופש הביטוי, פגיעה משמעותית בחופש הביטוי, והתשובה שקיבלתי היא שהייתה טעות, כן. והם תיקנו את הטעות וחסמו, זאת אומרת, הסירו את החסימה, ואפילו שלחו התנצלות. אז אני קודם כל מודה לפייסבוק על הטיפול המהיר והיעיל בהסרת החסימה, ומזמין את האנשים לעקוב אחרי הדברים שנכתבים בפרופיל של אדם גולד. ולעצם הסיפור המטריד, הסיפור האחרון שמעלה אותו אדם גולד על אותה דנה בריקסמן? קודם כל, הנה, אני מודה שאני את שמה לא שמעתי עד אתמול. ובאמת זה סיפור מטריד. זה סיפור מטריד על אחת המחלקות החשובות במדינת ישראל, לא במשרד המשפטים, במדינת ישראל. מחלקת הבגצים היא מחלקה שמייצגת את עמדת המדינה בשלל עתירות שמוגשות על ידי שלל ארגונים
נגד מדינת ישראל, למשל לביטול חוקים, למשל לביטול מתקן מתקן השהייה של המסתננים, ולמשל בשלל סוגיות שנוגעות לעניינים ביטחוניים, כן. הריסת מבנים וכו' וכו'. כאשר אנחנו רואים שאדם שהיה חלק מארגונים שממומנים על ידי הקרן החדשה, שעמד בגשם דפק מחוץ לביתו של הנשיא אהרון ברק כדי למנוע גירוש של אנשי חמאס, כן, זה הסיפור הרי שסופר נכון. בזמנו על ידי אדם גולד. וזה האדם שמייצג את העמדה של מדינת ישראל, אני מודה, זה אכן סיפור מטריד. אוקיי. אני חושב שבקרוב אנחנו נצטרך למנות ראש למחלקת הבגצים, ואני אפעל מול שרת המשפטים כדי שהיא תפתח את זה למכרז חיצוני, ולא ימונה מישהו דווקא רק מתוך מחלקת הבגצים, כי אז פשוט נקבל more of the same, אוקיי. ואנחנו באמת רוצים לגוון. מכאן החשיבות של חשיפה, כמו הסיפור שחשף אתמול אדם גולד, שאגב, מהמעט שהצלחתי לברר, הוא מאומת. כלומר, זה לא רק אדם גולד כותב, כן. אלא יש תימוכין גם, גם מחוץ על הפרופיל שלו. ואני אפעל מול שרת המשפטים. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה רבה, אמיר, ותודה לצופים. תודה.